בעיניי קהילה טובה או קבוצה טובה זה קבוצה שעושה משהו מעבר לעצמה, שיוצאת מגבולות העצמה ולוקחת אחריות. חיפשנו מודל של חיים משותפים ויצירה משותפת. בעצם אחד המטרות של המכינה, המטרה העיקרית של המכינה, זה ללמד חבר'ה צעירים לקחת אחריות ולתפוס את עצמם כמובילים של שינוי וכמנהיגים. החניך במשך 10 חודשים עובר עם עצמו מסע אינטנסיבי, מטורף, שבו הוא לא רק לומד על עצמו ועל הקבוצה שבה הוא חי, הוא בעצם לומד גם על החברה הישראלית. הוא יוצא עם רצון וכלים לעורר שינוי. מטיילים במכינה כי צריך לראות. את ארץ ישראל צריך להכיר עם הרגליים ועם העיניים, צריך לחוות אותה. בסוף אנחנו רוצים להכיר את המדינה הזאת, אנחנו רוצים להכיר אותה גיאוגרפית, אנחנו רוצים לראות בעיניים את מה שאנחנו מדברים עליו. עמידה באתגרים לאורך זמן, זה הסיפור הכי משמעותי. היציאה מאזור הנוחות החברתית, בוחרים לבוא למקום שהוא מאתגר. פיזית, מנטלית, רעיונית, מחשבתית. הבחירה הזאת של אנשים רציניים לבוא, להיות ביחד ולעבוד על המשימות המשותפות, זה אולי אחד המרכיבים הכי חשובים. גם בתוך המורכבות וגם בתוך הקושי, אני רוצה שהם ידעו לבחור שהם יכולים לעשות את זה עם שמחה. השנה במכינה והחיים במכינה בגדול מאוד מאוד לימדו אותי על משמעות של בחירה. הגעתי למכינה אחרי שהייתי משהו כמו 3 שנים בארץ, עליתי מאורוגוואי, מדרום אמריקה. זה היה שנה ששינתה לי את החיים, כאילו ממש יכול להיות שהייתי מוצאת את עצמי לא בארץ אם לא הייתי מגיעה למכינה. זה לדעתי שנה וחוויה משותפת מאוד חיובית בבונה. במכינת אדרת עברתי תהליך, אפשר להגיד של חיבור בצורה מסוימת. הבנה הרבה יותר עמוקה של מי אני, מה אני רוצה בחיים, תחושת שייכות הרבה יותר עמוקה גם לארץ, גם לסביבה שלי, גם לבית שלי וגם למקומות שהם מאוד רחוקים מהבית שלי. אני חושב שזאת ההשפעה הכי גדולה בסופו של דבר שיכולה להיות. ממש לבנות לבן אדם את המצפן שלו, ולא בהכרח את הדרך, אבל את הכיוון שבו הוא רוצה ללכת. אני חושב שהמכינה עוזרת לאנשים לקבל כלים, לקחת אחריות על החיים הפרטיים שלהם ועל החיים של הקהילה שלהם, ובשאיפה לקחת אחריות על החיים של העם היהודי ושל החברה הישראלית.